שאשתו דוד הוא דרב הונא, אשתו של רב הונא, אבא לטינא קמא דרב נחמן, היה לטין לפני רב נחמן. רב נחמן התלבט מה לעשות. אמר רב נחמן, איך היא נעביד? אם אני אקום מקמה, אם אני אקום לכבודה, מסתתמן טענותא דבעל דינה, כלומר בעל הדין ניבהל שהרב כל כך מכבד את בעלת הדין שכנגדו, אז הוא הסתתמו טענותיו. טוב, אז הוא עשה פה איזשהו טריק, ביקש מהשמה שלו שיעיף מעליו איזה עוף, ואז ככה הוא יצטרך לקום, ואז הוא קם לכבודה, אבל אנשים יחשבו שהוא סתם קם, וכו'. וזו ההלכה. ההלכה היא שאשת חבר היא כחבר, וצריך לקום בפני אשת חבר. אומנם, האריז"ל כתב, כך הביא אותו ברכי יוסף, כתב דין אשת חבר, היא חייב לקום מפניה מדרבנן ומידת חסידות בחייו, אין מה שכתב הרב פח והרב תז והרב כנסת הגדולה, והאריז"ל כתב ואין חיוב לעמוד לפני אשת תלמיד חכם וגם לא לעשות לה הידור. כך כתב ברכי יוסף. זאת אומרת, פשט ההלכה שצריך לעמוד בפני אשת חבר, כמו בפני החבר, אבל, ועד כדי כך שהר"ן כתב, הביא מפרש שכותב שזה חיוב דאורייתא, לעמוד בפני אשת חבר, אבל הארי כתב שלא. כך הביא אותו ברכי יוסף. וכולם תמו על הברכי יוסף, ביניהם הבן ישחי פרשת כי תצא, כתב שהוא לא מבין מאיפה הברכי יוסף הביא את זה, והוא מצטט הארי, והוא אומר שהארי התכוון שלא צריך לקום בפני אישה שהיא תלמיד חכם. אבל לפני אישה של תלמיד חכם ודאי חובה לקום מדאורייתא. וכך נפסק להלכה. אז קודם כל זה בשונה ממה שקורה היום בעידן הפמיניזם, שאישה תלמיד חכם הופכת להיות מאן דאמר, אז לא. לפני אישה שהיא תלמיד חכם לא עומדים. אבל יש את חבר כחבר, ולכן מי כמוני, לא, גם אתם יודעים, אבל מי כמוני יודע שבאמת גם במקרה שלנו אשת חבר כחבר ממש. אני חושב שהרב אלעד שהודע לרעייתו באמת ראשונה לכל, כך גם כל נשות התלמידי חכמים והאברכים, ומעכשיו תדעו, כשאשתו של הרב אלעד או הרב עומר או כל רב אחר נכנסת, צריך לעמוד, זה דין, הלכה. זה הלכה ראשונה. הדבר השני, כיוון שהרב אלעד אוהב גרסאות ודפוסים, שיש בזה עניין גדול, כי באמת לאורך הגלות הגויים התחיל במשומדים והמשיך משם לעוד הרבה מקומות, באמת עיוותו עלינו הלכות ממש. אז אני ככה ממש בקצרה, נאמר הלכה אחת, מתוך אלה שעיוותו שהרב אלעד הזכיר, רק בגלל חיבת הקודש של הגרסאות. ישנה שאלה, יש איסור לא תכונן, שאסור לתת חנייה בקרקע ישראל לגוי, אסור גם לתת מתנת חינם לגוי. מה הדין של הישמעאלים, או גויים שהם לא עובדי עבודה זרה, אם מותר או אסור? צריך לדעת שיש פוסקים שכתבו שזה מותר, שמותר לתת לגוי חנייה בקרקע אם לא עובד עבודה זרה. אז חוץ מזה שהישמעאלים המוסלמים, כותב הר"ן, בניגוד לרמב"ם, כותב הר"ן שחכמי הספרדים, כך הוא כותב, חכמי הספרדים כולם פסקו שהישמעאלים עובדי עבודה זרה גמורים הם, לכל דבר ועניין. אבל יש פשוט משפט כהן, הוא כותב לגבי יותר מחירה, שכדאי לסמוך על השיטות המקלות, שמותר לתת חניה בקרקע לגוי. והוא כותב ככה, מה שכתב כבוד גאונו מר שיחיה, שלא רוצה לפלפל במה שצירפתי די, יש לומר, ישמעאלים נקראים לעניין חניה בקרקע כגר תושב. כלומר, הרב קוק שמח את היתר שלו על עוד הרבה דברים, אבל בין היתר שהישמעאלים הם נחשבים גר תושב. למה? שואל אותו הרב פז, שחלק עליו משום, הוא אומר, משום שהבית יוסף כתב דינם כעובדי עבודה זרה. אז הוא אומר לו הרב קוק, למה אתה הולך דווקא לחומרה? לדעתי שבכל מקום שנמצא על מי נסמוך בדחק עצום ונורא כזה, של יישוב הארץ, מצווה לסמוך להקל. ודאי יש לסמוך על דבר הבח, שמשיג הבית יוסף, ודייק מלשון הטור דשמעאלים אינם כעובדי עבודה זרה, לעניין מתנת חינם.
ולעניין חניה בקרקע בסברה יותר גדולה דינם כעובדי עבודה זרה. כיוון במפורש בקרא, לא ישבו בארצך פן יחטיאו אותך כי תעבוד את אלוהיהם, אם כן יקר פדע עבודה זרה. זו תשובה מפורסמת של הרב. שוב, גם אם זה יורד, הרב בכל זאת צידד, זה רק צירוף, אבל הרב צידד בכל מקרה בהיתר מכירה מסיבות נוספות. אבל על סמך התשובה הזאת, היו פוסקים שפסקו, והיה לזה השלכות הרות גורל, ביניהם הרב גורן, שפסק שמותר לתת את ארץ ישראל לערבים, ולכן הוא כתב מכתב אפילו שכדאי לרדת מהגולן, ועוד כל מיני פסקים כאלה, על סמך התשובה הזו. אבל מה נעשה? שכשמעיינים בגרסאות רואים שהרב קוק עצמו נסמך על גרסה מוטעית. במה דברים אמורים? בטור כתוב אצלנו, אסור ליתן מתנת חינם לעובד עבודת כוכבים, אבל מותר ליתן לגר תושב שווה מצווה להחיותו. כותב על זה הבית יוסף, הוא הדין לישמעאלים חל איסור לא תכונן. כך כותב בית יוסף. ומה שכתב רבנו אסור ליתן מתנת חינם לעובד עבודה זרה, לאו לפוקי ישמעאלים, אלא לפוקי גר תושב. זאת אומרת, מה שהוא כתב שאסור ליתן מתנת חינם דווקא לעובד עבודה זרה, הכוונה היא לפוקי גר תושב, כי גר תושב כן מותר, כיוון שמצווה להחיותו. דהיינו שקיבל עליו 7 מצוות בני נוח, וזה שאנו מצווים להחיותו, אבל שאר גויים כולם דין אחד להם. אז הבית יוסף פסק בפשטות, שברור שכל הגויים נחשבים דין אחד ואסור לתת להם מתנת חינם. גם הפרישה ככה פסק. כותב הבח, כתב בית יוסף, לאו להפוק ישמעאלים אלא להפוק גר תושב, דהיינו שקיבל עליו 7 מצוות בני נוח, וזהו שאנו מצווים להחיותו, אבל שאר גויים כולם דין אחד להם, עד כאן שונו. כותב הבח, ולפי דבריו קשה, למה לא לרבנו לכתוב לעובד עבודה זרה ולתת מכשול שיבינו למעט ישמעאלים? למה הטור לא כתב שאסור לתת מתנת חינם לגוי? למה הוא כותב עבודה זרה? ואנחנו עכשיו מזה נבין שלישמעאלים מותר, אלא ודאי שהטור סובר שבאמת לישמעאלים מותר לתת מתנת חינם. אלא מה? שכשאנחנו רואים את הגרסאות הקדומות, אז לא רק שבטור הצנזור שינה, אלא גם בבח הצנזור שינה. וזו הגרסה המלאה של הבח. אסור ליתן מתנת חינם לעובד עבודה זרה, כתב בית יוסף, לאו להפוקי ישמעאלים אלא להפוקי גר תושב, דהיינו שקיבל על 7 מצוות בני נוח, וזהו שאנו מצווים להחיותו, אבל שאר גויים כולם דין אחד להם, עד כאן לשונו. ולפי דבריו קשה, למה לא לרבנו לכתוב לעובד עבודה זרה ותת מכשול שיבינו למעט ישמעאלים? עד כאן מה שכתוב אצלנו. ומפה 2 שורות שהצנזור מחק. ומה עם 2 שורות שכתובות מפורש בבח המקורי? ופה יש לנו תוכנת תוצר חוכמה שאפשר לראות אותו בפנים. יותר מזה, רואים בטור, יש לנו כבר דפוסים קודמים, שרואים את העבודה של הצנזור, רואים את הטוש שהוא העביר על השורות. ממש רואים את הטוש. אני יכול להראות לכם תמונה, אתם לא תראו פה יותר מדי, אבל מי שמצליח לראות, אתם רואים, זה צילום מהטור המקורי, פה זה מיטור, מהטור המקורי. איך שהתחיל הצנזור לעבוד, פשוט מחק עם טוש, ואחר כך הוסיף מה שבא לו. אז מה מוסיף הבח? הוא בעצם תמה על הבית יוסף. איך אתה אומר שעובדי עבודה זרה הוא הדין ישמעאלים? אז לכאורה קשה בטור, למה הוא כתב עובדי עבודה זרה? אומר הבח, זה בכלל לא קשה. למה? וזה הבח המקורי, ולפי עניות דעתי נראה, ולפי שהמלכויות מקפידים אם יזכירו שם גוי בספרנו, במקום שאיננו לכבוד, על כן הסירו מילת גוי וכתבו במקומו לעובדי עבודה זרה. אבל עיקר הנוסחה בספרי רבנו היא אסור ליתן מתנת חינם לגוי. הבח עצמו לא היה בפניו הטור המקורי, רק הטור המצונזר. אומר הבח, אני בטוח שבטור המקורי היה כתוב גוי, ואכן בדפוסים ישנים של הטור שכן נמצאים אצלנו, שהגיעו מכל מיני גניזות, כתוב גוי. הבח צדק. והמדהים שהרב קוק נצמח על הגרסה המוטעית של הבח, כלומר מוטעית פעמיים, גם בזה שהטור זה גרסה מוטעית, וגם שהבח נמחק ממנו המשפטים הכי חשובים שהוא כותב שהבית יוסף צודק, ובאמת יש איסור מתנת חינם לגוי גם לישמעאלים, אלא שהצנזור תיקן בטור, ולכן הבית יוסף צודק, כך כותב הבח, ואכן בדפוסים הישנים אנחנו מוצאים שזה כפתור ופרח. זה הטור המקורי, הטור המקורי הוא גוי, שהבח עצמו לא ידע, אבל ברוח קודשו כתב שחייבים לומר כך והצדיק את הבית יוסף. נמצא שהיסוד
שהרב קוק נסמך עליו בהיתר מכירה, היסוד הזה, שוב, אני לא אומר שכל היסודות האחרים, אבל היסוד הזה שהוא נסמך על הבח, ואומר שבשעת הדחק אפשר לסמוך על הבח שחולק על הבית יוסף וסובר שהטור אמר שרק לעובדי עבודה זרה יש איסור מתנת חינם וחניה בקרקע, זאת, אפשר לסמוך על הבח הזה. זה הרב קוק לא ידע כמובן, לא היה בפניו את כל הדפוסים האלה, אבל זה, אי אפשר להסתמך על זה, כי הבח עצמו כתב בדיוק את ההפך והצדיק את הבית יוסף, ולכן יש איסור גמור לתת חניה בקרקע גם לישמעאלים ולכל גוי באשר הוא גוי, זה לא משנה בכלל, אלא אם כן זה גר תושב שזה דין מיוחד, והיום אין לנו דין גר תושב, אבל זה דין מיוחד בפני עצמו. אז אנחנו רואים שהרבה פעמים גם הלכות, ויש עוד הרבה הלכות כאלה שרואים את זה, וזה מדהים לראות את זה, דבר שהרב אלעד חקר אותו הדק היטב היטב הדק, ובאמת יש הלכות שלמות שלא תבוא לטעות בגלל אותם מחבלים, אותם צנזורים שבכוונה תחילה חיבלו לנו בהלכות ובתלמוד ושינו דברים, ואנחנו צריכים לחדש את הדברים ולחדש את הגרסאות ולדעת באמת מה, כמו שהרב אלעד הזכיר, באמת טור שירת דבורה עשו עבודה יפה מאוד, ובטור שירת דבורה הבח הוא בח מלא, כמו הכתבי יד הקדומים. אז אנחנו נחזור, קודם כל באמת יישר כוח עצום, בעזרת השם הרבה ברכה ושמחה ועוד ועוד תורה, תלמוד בבלי ותלמוד ירושלמי, וכל הספרים וכל כשם שזכית לסיים את זה, כך תזכה לסיים עוד ועוד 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 פעם, ולחזור, יפוצו מהיותך החוצה, וברכתנו גם לאשת חבר כחבר, ולכל נשות החברים כחברים, ובעזרת השם מבית המדרש הנפלא הזה תצא תורה, תורת אמת, תורה גדולה, תורה אלוקית, בעזרת השם, מזל טוב. יישר כוח גדול ותודה רבה לרב אוריאל אליהו. אני אגיד רעיון קצרצר, ובעזרת השם כל אחד שיעלה יגיד איזה רעיון קצר, בעזרת השם, שכולנו נזכה לכבד. הרב אלעד בסיום אמר שתהיה תורתך אומנותנו בעולם הזה. מה זה נקרא? תורתו אומנותו. אז יש פירוש מדהים של בעל הסולם, רבי יהודה לב אשלג, שהוא הסביר מה זה נקרא תורתו אומנותו. בן אדם שמבקש ממך 100 שקלים, אתה בדרך כלל שולף ונותן לו. ואם הוא מבקש 500 שקלים, אז אתה כזה מנענע את הראש, אבל אם יש לך, אתה תיתן לו. אתה גם תשאל אותו, יש לך להחזיר? 200. ואם הוא רוצה 1,000 שקלים, אז אתה כבר תכתוב חוזה. ואם הוא רוצה 10,000 שקלים, אז אתה תשאל אותו, סליחה, מי אתה? למה שאני אביא לך? לא מכיר אותך. יש לך ערב? כלומר, האמון שאתה מוכן לתת בבן אדם שעומד לפניך זה 100 שקלים על עיוור, 500 עם הנעת ראש, וזהו. כל השאר זה כבר כולי ואולי. כך אנחנו עם ריבונו של עולם. יש לך זמן פנוי. בסדר, אדם צריך להתפרנס, אדם צריך להיות עם אשתו, אדם צריך להיות עם הילדים. סיימת, נשאר לך זמן פנוי. מה אתה עושה בזמן הזה? כמה אתה מוכן להשקיע, כמה אתה מאמין שהשם ייתן לך בזמן הפנוי הזה? אז מי שמאמין בריבונו של עולם ב100%, אז את כל הזמן הזה הוא מנצל לעבודת השם. ללמוד, מי שמתבודד מתבודד, ומקווה עובד את השם. ומי שמאמין שהשם ייתן לו ככה חצי, אז הוא עובד את השם 50% בזמן הפנוי. וכן על זה הדרך. כלומר, תורתו אומנותו זה כלומר, כמה שאתה מאמין שהשם ייתן לך חזרה, ככה אתה משקיע בתורה, ככה אתה משקיע בעבודת השם. מספרים שכשהחזוני שמע את החידוש הזה של בעל הסולם, הוא כל כך רקד ושמח, כל מי שבא אליו באותו יום, הוא אמר לו את החידוש הזה. אז אני בטוח שהרב אלעד מאמין בריבונו שלו הרבה, אם היה לו זמן לסיים את הש"ס. ובזמנים הפנויים, וגם הלא פנויים, הוא השקיע הרבה בלימוד, ובעזרת השם שנזכה לקבל בסיום הזה כל אחד איזה דרבון, לנסות לסיים ספרים כמה שהוא מסוגל, ולהתקדם בזמן הפנוי הזה לתת אמון בריבונו של עולם. מי שמשקיע אצל השם לא מפסיד. אנחנו נקבל בעזרת השם את הרב אלי מרציאנו. כמה מילים קצרות? הרב אלי מרציאנו.
ברשות הקהל הקדוש, אני לא יודע להגיד דברי תורה, אבל אני רוצה לברך אותו. אנחנו עסוקים, אנחנו נמצאים בתוך הימים שהם חול המועד שבין פסח לעצרת. והימים האלה מובילים אותנו ליום קבלת התורה. ושם מספר לנו המדרש, כשעלה משה לקבל תורה, מצאו לקדוש ברוך הוא שיושב ועושה כתרים לאותיות. עושה כתרים לאותיות. ושואל משה רבנו את הקדוש ברוך הוא, קראת לי לקבל תורה? תיתן לי, מי מעכב בעדך? אומר לו, יש לי עוד כמה דברים פה לגמור, לעשות כמה כתרים לאותיות, כי יש מישהו שיבוא וידרוש אותם. שואל משה רבנו, מי זה המישהו הזה? זה רבי עקיבא. תראה לי אותו. הקדוש ברוך הוא זה מנהלת הזמן קדימה ואחורה. נוסעים קדימה בדורות, והוא מראה לו את רבי עקיבא. אבל הוא אומר לו, לפני כן חזור לאחוריך. אתה לא... יש סדר בעולם הזה. אם אתה רוצה לשמוע את רבי עקיבא, אתה צריך ללכת אחורה. אתה משה רבנו. ומשה רבנו הולך 8 ספסלים אחורה, 8 צעדים אחורה, ויושב ומקשיב לשיעור של רבי עקיבא. וחלשה דעתו של משה מן המדרש, שהוא לא מבין מה קורה שם. עד ששאל תלמיד וענה לו רבי עקיבא, אין לי פה הסבר, הלכה למשה מסיני. ככה דעתו של משה. וברשותכם אני רוצה להגיד, המדרש הזה הוא מדרש פליאה יפה ויש עליו לדבר הרבה, אבל אני רוצה לומר שאותם כתרים שדרש רבי עקיבא, זה לא רבי עקיבא לבד. מה שהקדוש ברוך הוא מעכב את התורה אצלו עוד מעט, כביכול אומר, כדאי לעולם הוא שיהיה בלי תורה עוד כמה דקות. למה כדאי שהעולם יהיה בלי תורה? הרי זה, איך יכול? במאמר מוסגר, יש שאלה של האלשיך, איך העולם הזה עמד בלי תורה? הוא אומר, על 3 דברים העולם עומד, אחד מהם זה התורה, אז איך הוא עמד 2000 שנה בלי תורה? אז האלשיך אומר שהחסד יש לו כתפיים רחבות, 2000 שנה יחזיק את העולם גם בלי תורה. אבל זה נסגור סוגריים, נחזור. למה הקדוש ברוך הוא עיכב עוד כמה דקות או עוד כמה זמן שהעולם יהיה בלי תורה? בשביל מה? כדי שיהיה עוד סיום ועוד סיום ועוד מישהו ילמד את התורה של רבי עקיבא, את התורה שבעל פה. משה רבנו יסוד התורה שבכתב. משה רבנו ורבי עקיבא זה 120 ו-120 בשלמות, זה 40-40-40, הם שלמות אחת. זה התורה שבכתב וזאת התורה שבעל פה. ואותו מוישה ששואל, אפשר כבר לתת את התורה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני מעכב את זה בשביל תורה שבעל פה, בשביל אלה שיבואו ויתנו וישימו כתרים לאותיות בכל הדורות כולם. זכה בן דודי הרב אלעד, שבטוח חידש חידושים פה. חידש מה, לעבור על כל הש"ס ולא לחדש חידושים? אבל אני בטוח שאנחנו נזמין את עצמנו בעזרת השם לאיזה סיום של כתיבת ספר, חידושים, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותך עם כל המשפחה, עם אבא ואמא, שיראו בעזרת השם בנחמת ציון. תודה רבה לדוד היקר אליהו מרציאנו. התכבד מדברי תורה מהרב יונתן נרנברג, ראש כולל הדיינות בעיניו. דברים קצרים בעזרת השם. ערב טוב. ערב טוב, תודה רבה. ותודה רבה קודם כל לרב אלעד, שזיכה אותנו במעמד סודת מצווה כזאת משמחת, באהבת תורה כזאת גדולה, לזכות גדולה. לכל מי שהשקיעו, כמו שהרב אוריאל הזכיר, יש את חבר כחבר, על השקעה עצומה, כל מה שדיברו כאן, באמת זכות גדולה. אמרתי, יש לנו, נושב בעיניו, 2 עמודים כמו בבית המקדש שהכינו בו אז. 2 עמודים, ברוך השם, שמחזיקים, יכולים להחזיק את עיניו ואת כל השומרון ועוד הרבה יותר מזה. באמת זכות גדולה שמשפחת יוסף זיכתה אותנו. באמת תודה רבה למשפחה על הפירות המדהימים שאנחנו רק עומדים ונדהמים
תורה גדולה מהגדלות, מיום יום, ברוך השם, זכות באמת גדולה. יצאנו בדיוק הסיום הזה, ככה לקראת סיום ספר ויקרא. ויש שנהגו בישראל לומר, יש עדות שנהגו לומר, בסיום חומש חזק חזק ומתחזק. אז קצת על העניין של חיזוק, החיזוק בדברי תורה, החיזוק בעמידה, בסיום של תורה, בשלמות שמתגלה בתורת השם. אז באמת הרבה סמכו את הדבר. בכלל קודם כל למה נהגו לומר גם לכל מי שעולה לתורה חזק, חזק וברוך, אחרי עלייה לתורה, אחרי, אז הרבה סמכו את הדברים על מה שהקדוש ברוך הוא אומר למי שאמור להמשיך את התורה, את תורת משה, את יהושע בן נון, שמצווה אותו הקדוש ברוך הוא, רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווך משה עבדי. אז הביטוי הזה, חזק ואמץ מאוד, זה הביטוי שהקדוש ברוך הוא איתו מוליך את יהושע בן נון שצריך להמשיך את התורה הגדולה הזאת, ובאמת מביא לפרי חדש בסימן קל"ט, מביא את הגמרא במסכת ברכות, שארבעה דברים צריכים חיזוק: תורה, מעשים טובים, תפילה ודרך ארץ. ארבעה דברים צריכים חיזוק. התורה צריכה חיזוק מיוחד. הדבר הראשון שנאמר צריך חיזוק, מקומות אחרים גם נאמר על ארץ ישראל, אחיזה בארץ גם צריכה חיזוק, עוד דברים. אבל התורה, הדבר הראשון צריך חיזוק, צריך אמירה מחזקת. ספר המנהיג, עוד הרבה לפני הפרי חדש, ספר המנהיג מהראשונים, כותב על פי מדרש רבה מתאר שכשהקדוש ברוך הוא אומר את זה ליהושע בן נון, יהושע בן נון אוחז ספר תורה בחיקו, כלומר ממש אוחז בתורה, מחזיק בתורה, ואז אומר לו הקדוש ברוך הוא חזק ואמץ. אומר ספר המנהיג מכאן למסיים לקרוא בתורה, הוא לא דיבר דווקא על חומש בתורה, מכאן למסיים לקרוא בתורה שאומרים לו חזק. אז זה אולי המקור, מה שאני לפחות מכיר מהקורות הראשונים שמדברים על האמירה הזאת של החיזוק, מהמקום הזה. ובאמת מעניין שגם הרמה בסימן קל"ט, הסימן שהזכרנו מקודם, מדבר על שתי הלכות שכורך אותם כאחד. אחת, שהקורא בתורה צריך לאחוז בספר תורה, להחזיק, כמו יהושע בן נון, שספר התורה היה בחיקו, ככה קורא, אומר הרמה צריך לאחוז, להחזיק בספר התורה. דבר שני אומר, שהם אומרים, הם מסיים לקרוא בתורה, אומרים לו חזק. אומרים לו כל פעם שהוא מסיים, אומרים לו חזק. למה חזק וברוך? מצאת דבר יפה, בספר, אחד מגדולי ישראל בדורות האחרונים, כבר לפני תקופת קום המדינה בערך, הרב יששכר תמר כתב ספר, היה גר בתל אביב, ברבות ימיו, כתב ספר על הירושלמי עלי תמר. ספר מעניין, הספרייה שלו נמצאת היום, מי שמכיר בישיבת הר עציון, הישיבה, במספרים, היה תמיד חכם מיוחד, יש לו חידושים מיוחדים. אז הוא מביא למה מוסיפים וברוך, מה העניין של הברכה המיוחדת שצריך לברך את מי שסיים, מי שחזק בתורה. אז הוא מביא את הפסוק, ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם. ארור מי שלא יקים את דברי התורה הזאת. ביטוי מעניין, מי לא יקים, מה זה להקים את דברי התורה? הזכיר לי קצת את האחיזה הזאת של הרמה, שהוא מדבר לאחוז, להקים, להחזיק בתורה. ובאמת הוא מביא גם ירושלמי מסכת סוטה, עכשיו זה דף היומי, וזה לקראת הירושלמי של דף היומי בעזרת השם. למד ולימד, אומר הירושלמי, אדם למד ולימד, שמר ועשה, והייתה ספקה בידו להחזיק ולא החזיק. כלומר הוא עושה את כל התורה, לומד, שומר, מלמד אחרים. אם היה ספקה בידו להחזיק את התורה ולא יחזיק, הרי הוא בכלל הרוג, חס ושלום. זאת אומר בעל עלי תמר, שאם אדם סיים את התורה והחזיק את התורה, ראוי לברך אותו. לא רק לחזק, אלא גם לברך. הוא לא, חס ושלום לברכה, הוא הפוך. הוא זה שראוי לברכה, ולכן הוא אומר, נהגו לומר לכל הלב בתורה, לכל מי שמסיים לקרוא, חזק וברוך. גם מוסיפים לדין הזה של הברכה. חזק חזק ונתחזק, מי שנהגו להכפיל, לכפול ולשלש, יש בזה גם כמה עניינים, מופיע בספר ערוך השולחן. לא, השולחן. לפני זה עוד, יש שסמכו את זה על הפסוק,
שמופיע בדניאל, שגם שם יש כפילות של הביטוי הזה, של החיזוק הזה צריך כפילות, כמו שאמרנו גם ליהושע בן נון, חזק ואמץ מאוד. אז בדניאל הוא אומר, אל תירא איש חמודות, שלום לך, חזק וחזק. חזק וחזק, הוא מדבר, אם התחזקתי, ואמר ידבר אדוני כי חיזקתני. הפסוק הזה מדבר הרבה על העניין של חיזוקים, חיזוק כפול, חיזוק גם להתחזק. דרך אגב, העיר הדבר יפה, מי שאמר, יש גם שסמכו על הפסוק בשמואל, הפסוק היותר מפורסם, חזק ונתחזק, בעד עמנו והרי אלוקינו. זה ביטוי שגם הביטוי שם מופיע, חזק ונתחזק. הביטוי מופיע. יש מי שרצה לומר למה מוסיפים את הביטויים האלה של ברוך, שלא ישמע שאנחנו אומרים לו חזק, כאילו זה שם תואר. שאנחנו אומרים לו, אתה חזק. זה תבוא תורה, אתה אומר שאתה חזק. לא הכוונה, חזק וברוך, תתחזק. חזק, תוסיף חוזק, תוסיף אומץ. זה לשון איזשהו ציווי ואוסף אומץ, זה הכוונה. ולכן היה מי שרצה לומר שמוסיפים עוד ביטוי לחזק את הדבר הזה, שזה לא תיאור. בערוך השולחן, בספר ערוך השולחן, כותב שהמנהג לשלש חזק חזק ונתחזק, אומר 3 פעמים חזק בגימטריה, 345 כמניין משה. כמניין משה. אז הוא אומר, זה הבחינה הזאת המיוחדת של החיזוק הזה, שבסיום חומש אנחנו חוזרים לבחינה הזאת של משה. ואני חשבתי, גם עלה לי בראש, אם מדברים על משה רבנו, מדברים על חזק וברוך, אז לא יודע, או שמשה בגרסה האשכנזית שלו, אולי הקדוש ברוך הוא לא חזק וברוך, אלא מה הקדוש ברוך הוא מברך את משה? יישר כוח, נכון? זה הגרסה האשכנזית. יישר כוחך, אבל על מה? שהוא שבר את הלוחות. זה פלא, זה פלא, הרש"י, סוף התורה, לעיני כל ישראל, הדבר השיא של משה רבנו, תגיד שנתן להם את התורה, נתן לוחות שניים, כיפר על חטא, ששבר את הלוחות, לעיני כל ישראל, אמר לקדוש ברוך הוא, יישר כוחך ששיברת. זה ממש פלא, ואולי, אני חושב שזה אולי הנקודה של הקמת התורה, לא רק לשמור, לא רק ללמד, הרבה שואלים, שבט שלם לא חטא, תן את זה לשבט לוי, יחזיק את הלוחות כפי גדול, ואחרי זה שיעביר את זה לעם ישראל, מה הבעיה? תשים את זה בצד, תשים את זה בעול שלך, מה אתה חייב לשמור? תורה חייבת להינתן בשלמות. אני חושב שהאמירה של כוח ששיברת, אין תורה בלי שמקימים תורה. בלי שהתורה היא תורת חיים, תורה שממלאה. אם זה המצב של עם ישראל, אין תורה. אין, הכל נשבר. זה לא שייך בכלל. תורה היא לא רק איזו פילוסופיה, היא לא איזו חוכמה טובה, היא לא איזו הדרכה נעימה לחיים, משהו מוצלח. מי שלא מקים את התורה, מי שלא מקים את התורה, חס שלא יהיה בכלל לבור. הוא יכול ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות. הבחינה הזאת שמשה רבנו היה מלמד, זה אותה הקמת תורה, החזקת תורה, המסירות הגדולה, שברוך שאנחנו באמת זוכים לראות גם באמת אצל הרב אלעד, במסירות גדולה, לאורך השנים, בספרים שבאים להקים תורה, דברים, דיברו פה על ספרים שיוציא, הרב אלעד כבר זכה להוציא, לערוך ספרים חשובים. אני כבר הגעתי ברוב הדברים אחרי כאן לעיניו, אבל הדברים ברוך השם מקימים את התורה, מרימים את התורה לעם ישראל בכולו, גם להמון, גם לאנשים פשוטים, תורה גדולה. מבחינת עץ חיים מי למחזיקים בה ותומכה מאושר. התורה היא עץ חיים למי שמחזיקים בה, לא רק לומדים, לא רק שומרים, לא רק מלמדים, אלא מחזיקים, אוחזים ורואים בה באמת תורת חיים. אולי באמת רק לסיים על אחד ככה, שחשבתי על ביטוי הזה, על הקמת, המסירות הגדולה בתורה, היה אחד מגדולי חכמי בני ברק בתקופה של קום המדינה, קצת קשור עכשיו לימים האלה, הרב קלמן, מי שמכיר, מי שנקרא הרב מפונוביץ' היה נקרא, מי שהקים את ישיבה המאותרת פונוביץ', בימים האלה אפשר לומר היה מאוד מקפיד להניף את דגל ישראל בישיבה עם כל הדברים, ראה בזה חשיבות. גם אומרים שאולי אומר תחנון, שואלים אותו, מה, אתה לא אומר תחנון יום עצמות, אבל אתה גם לא אומר הלל, מה אתה אומר? אני כמו בן גוריון, לא תחנון ולא הלל. אבל לא זה הנקודה, הנקודה היא באמת שהמסירות הגדולה שלו, גם שם הקים את הישיבה, עוד לפני מאורעות השואה הגדולים, ואחרי זה הגיע לארץ, משפחה, רוב המשפחה הלכה שם במשרפות, הוא מגיע לארץ ובמסירות מתחיל לבנות קריה ענקית, קריה גדולה של תורה,
ממש כמו שאנחנו מכירים, בניין גדול, אנשים הסתכלו עליו כהזוי, אמרו, מה אתה עושה? מי יש פה עכשיו? בעצם מלחמה, אנשים מתעסקים עם דברים, פרנסה בקושי, כל הערבים מעטים עלינו, ואתה עכשיו בהזוי הלך ואוסף כספים בכל העולם כדי להקים מקום של תורה. מי ילמדו אצלך בתורה? מה אתה מקים ישיבה גדולה? היה אומר להם, כולם מבינים על בניין הארץ, זה העמל שלי. זה העמל שלי, זה המסירות שלי, אני מקים כאן מקום של תורה. וברוך השם זכה, שנזכה בעזרת השם, יש עוד עניינים לתקן בעזרת השם. חזק חזק ונתחזק. תודה רבה, ברוכים תהיו. תודה רבה לרב יונתן. עכשיו דברי תורה קצרצרים כל אחד, כמה חברים גם שהגיעו ממרחקים. הרב יצחק ממן, מועל מוסמך, אחד מחברי הכולל הקודם. באמת קצת נחמץ ליבי שעשו את האירוע הגדול הזה והדיעו דווקא את הסיום הש"ס. מי שיודע, ברוך השם על הרב אלעד, ללמוד דף גמרא זה עניין של חצי שעה אולי ביום, על הדיינות, על כל הלימוד, כל הדברים שהוא סיים עד היום, על הסיום של הזוהר, לא הזמנת אותי והעץ חיים. אני צוחק, אני עכשיו, אני רציתי, זכה הרב אלעד לסיים עכשיו תורה שבעל פה שמיוחסת לרבי עקיבא, אבל לרבי עקיבא מיוחס עוד משהו, שזה בעצם אנחנו נמצאים היום בערב ל"ג בעומר. רבי שמעון, נביא תורת הסוד. אז רבי שמעון היה רב, רבו היה רבי עקיבא. והוא לימד אותו ידועה גמרא בחגיגה עם רבי עקיבא, שהוא היחיד שנכנס ויצא בשלום מהפרדס. ויש גמרא תמוהה במסכת פסחים, שרבי עקיבא היה חבוש בבית האסורים. רבי שמעון בא אליו ואמר לו, רבי, למדני תורה. רבי שמעון, אתה לא מבין על מה אני נמצא פה? אני נמצא פה על זה שלימדתי תורה. אתה מבקש ממני ללמד תורה עכשיו שאני פה בבית האסורים? לא רק זה, הוא אומר לו, אז הוא אמר לו, אני לא יכול, אמר לו רבי שמעון, אם אתה לא מלמד אותי, אני אומר אותך ליוחאי אבא, והוא ימסור אותך למלכות. אז הוא אמר לו, תגיד לי, אתה חושב שאתה לא מאמין לי? אני יותר משהעיר רוצה לנהוג, הפרה רוצה להניב. רבי שמעון לא נשאר חייב, הוא אמר לו, סליחה, אז יהיה לך קצת כואב, צער בעלי חיים, לא להניב. אבל העגל ימות, העגל בסכנה. שלא ענה לו. בקיצור, ובאמת, כנראה זה מה שנגמר בסוף, שרבי שמעון זכה ולמד, לא יודע כמה מתורתו, ומשם לפחות ההתחלה, של תורת הסוד מרבי שמעון. השאלה פה, יש פה כמה שאלות, שאני רוצה לחבר את זה לרב אלעד. למה הוא מאיים עליו? דבר שני, מה זה למסור אותך למלכות? כבר נמצא בבית האסורים, מה יש עוד דרגה, ונגזר דינו למוות, מה הועילו חכמים מתקנתם? דבר שלישי, מה קשור יוחאי אבא? אני לא יכול לעשות לבד. אז באמת, יש גמרא בשבת, דרך הרמז, יש גמרא בשבת, שתנו רבנן וישבו בקרן ביבנה, ואמרו, עתידה תורה שתשתכח מישראל. והביאו את הפסוק, כי לא צמא למים, איך? הנה ימים באים? לא, זה חסר שקרן ביבנה. זה הסוף. הנה ימים באים נאום השם, ולא רעב ללחם, ולא צמא למים, כי אם לשמוע דבר השם ואין, ולא יהיה. אז באמת ככה אומרים, עתידה תורה שתשתכח. אבל רבי שמעון אומר, בשום פנים, מה פתאום? כי לא תשתכח מפי זרעו. עכשיו רבי שמעון, על מה הוא חולק פה? מה הוא עושה? הוא לא מכיר את הפסוק הזה. איך הוא מפרש את הדברים? אז באמת, ידוע שרבי שמעון כוחו לפתור את העולם מן הדין. הגמרא בסוכה, יש סיפורים בזוהר עליו, כל מקום שהלך, מושל ביראת אלוקים, הוא גוזר, הקדוש ברוך הוא גוזר, הוא מבטל, כי משה רבנו עשו. אז מה הכוח הזה באמת לפתור מן הדין? אנחנו יודעים, התורה שעכשיו הש"ס שסיים הרב אלעד, זה תורת הנגלה. בנגלה יש פירוט, יש מחלוקות.
תורת הנסתר, תורת הסוד, היא חיבור. זה מלשון להסתודד ביחד, סוד ישרים, סוד זה חיבור. רבי שמעון, ככל שמתקרבים בעצם יותר למקום הפנימי יותר של התורה, יש יותר חיבורים, הכל אחד. רבי שמעון ידע שאם לא תגלה תורת הסוד, באמת תשכח תורה מישראל. תורה זה לא התורה, זה לא הש"ס. תורה פנימית, זה אש שחורה על גבי אש לבנה. זה האש איתה נברא העולם. זה מה שאנחנו חיים. ובאמת הוא ידע שאם לא ילמד הסוד, אז תשכח תורה מעם ישראל. ולכן הוא בא לרבי עקיבא ואמר לו, אם אתה לא תלמד אותי תורה, עם תורת הסוד, העגל בסכנה, העגל ימות. ואם לא, אני אגיד ליוחאי אבא, יוחאי, מה שכתוב שם בכניסה לציון של רבי שמעון, זה רבי נחמן מברסלב אמר את זה, ככה הראשון שאני מכיר, שזה סופי תיבות יוחאי, לא תשכח מפי זרעו, ראשי תיבות יוחאי, סופי תיבות יוחאי. ואם לא אני אמסור אותך למלכות, הכוונה שכל מלכות הדרכיה, כן, מלכות ערה, כן, מלכות דשמיא, שבסופו של דבר, שבגללך כל הצרה הזאת. ובאמת, בזכות מה שהוא למד, הוא ידע מה הוא טומן בחובו. והוא אמר לי לתלמידי חכמים שבקרן באבני, אני יודע מה אני יודע, תורת הסוד, ולא תשכח תורה. ובעזרת השם, אני יודע על הרב אלעד, שהוא מערב בכל, וגם לומד, וידיו רב לו, וגם הדברים האלה, ואני מברך שבעזרת השם, שמתוך תורת הנגלה, שלאבא, בעזרת השם, תזמין אותנו לסיום של הזוהר והעץ חיים, וכל המוסיף, הרי זה משובח. שנזכה כולנו להידבק בפנימיות של התורה ולהכיר באחדות עם ישראל, בתורה ובארץ ישראל, ונזכה לבניין את המקדש הרב בימינו אמן. תודה לרבי יצחק בומן. הרב רועי יפתח מספר מילים, בוגר הכולל, אחריו עדיאל הגיס, הרב אוראל בן אבות אחריו. כל אחד דקה וחצי, זה רעיון וברכה קטנה. טוב, שומעים אותי בלי הרמקול? טוב, דקה וחצי, פתח שעון, סליחה. בלי דקה וחצי פתחתי. טוב, ערב טוב לכולם. שבאתי נזכרתי במשנה, שנראה לי כמעט דומה לרב אלעד וגם למעמד. אז שמאי אומרת את המשנה, שמאי אומר בפרקי אבות, כשאנחנו עכשיו בפרקי אבות שעוסקים בשישה שבועות האלה, עשה תורתך קבע. דבר ראשון, עשה תורתך קבע. באמת להגיע למעמד כזה צריך תורה של קבע. כמו שאתה קובע כל יום, לא מוותר לעצמך, לא מתייאש, גם שקשה, גם ששילוצים וגם שיצר הרע בא ועובד קשה מאוד. לבטל אותך, אתה לא מבטל. לא משנה איזה שעה הגעת, אתה יודע שיש לך את התמידות הזאת שלא יודע כמה הוא קבע לעצמו. אם הוא עושה את זה בשנה וחצי, אני לא יודע, 7 דפים ליום, אני לא יודע מה הקצב שצריך לעשות את זה. אתה לא מבטל לעצמך, אז ככה זה מוליד סיום כזה מדהים. תעשה תורתך קבע. דבר נוסף אומר שמאי, אמור מעט ועשה הרבה. מי שמכיר את אלעד יודע, לא מרבה לדבר. אמור מעט, אבל עושה הרבה הרבה הרבה. ודבר שלישי, ומקבל את כל האדם בספר פנים יפות. חיוך היפה זה של אלעד, אנחנו מכירים, מה מחייך אליך יפה, מקבל בכל אדם בספר פנים יפות. ומביא פה הברטנורה, ששלושת הדברים שאמר שמאי, זה כנגד מה שהזכיר ירמיה, חכם, גיבור ועשיר. חכם, עושה תורת הקבע, גמור דעת ועשה הרבה, זה גיבור כי הוא מתגבר, לא מדבר הרבה. זה גבורה אמיתית, שאדם מתגבר על יצרו, הוא אומר מעט, אבל עושה הרבה הרבה, כמו אברהם אבינו. ודבר שלישי, חכם, גיבור ועשיר, הווה מקבל את כל אדם בסבר פנים יפות. אז הוא מסביר פה, בסבר פנים יפות, זה לגבי עשירות. לא, סליחה. מקבל את כל אדם בסבר פנים יפות זה גיבור. ואמור עוד לעשה הרבה, זה כנגד עשיר. כמו שזכית אלעד בעזרת השם, שזכה עוד הרבה שנים להאריך ימים בטוב, שלב הנעימים, מתוך עושר, שמחה, ורוב טוב, כל טוב. סליחה, חצי דקה.
השם, הרב אלעד, אנחנו גייסים, זכיתי. כשהרב אלעד הגיע למשפחה, לא ידענו במה אנחנו זוכים. ואני מתאר לעצמי שאני מתאר ככה רגשות של משפחה. ברוך השם, זכינו תלמיד חכם, אנחנו רואים אדם שעמלו בתורה ברמה חבריו שסגידיו, מעורב עם הבריות, מדבר, צוחק. הילדים שלי אומרים לי, אבא, איך הוא גם צוחק וגם תלמיד חכם כזה גדול, ואנחנו מרגישים שהוא חבר, אנחנו לא יודעים, הרב אלעד, מכיל בתוכו הרבה ענווה וגדלות באדם אחד, שזה באמת מבלבל, ככה לראות כזה עונג וכזה פשטות. אז אנחנו מאוד מאוד שמחים, אמרתי כמה פעמים גם לאשתו ולילדים, אנחנו ברוך השם זכינו ביהלום שהצטרף למשפחה שלנו לפני אני כמה שנים לפניו, כן, לא כזה זקן, אבל עדיין הרגשנו ממש, אנחנו מרגישים שאנחנו זכינו ביהלום, וברוך השם שמחים מאוד, מתעטרים ביהלום הזה, ושמחים בו ומתכבדים בו. אז אשרינו שזכינו, תודה רבה לרב אלעד, נמשיך ככה מחייל אל חל כמו שהחברים והרבנים מברכים, יפוצו מנותיך חוצה, גם בעל פה וגם מכתבים, ועוד היד נטויה בעזרת השם. טוב, רקמו פה איזושהי מתנה מכובדת שיזם אותה הרב אבישי אהרונוב, בעל היוזמה, ואספו חברי הכולל כל אחד קצת כמה לירות, ויש פה שני קרטונים. בתוך הקרטונים האלה תמונה לתורה גדולה שנקראת תלמוד ירושלמי מפואר. הרב אבישי, בעל אני צלם. על תקן צלם. לרב אלעד חשבנו בשם חברי הכולל, חברי הקהילה, חברים לדורותיה, להביא לרב אלעד מתנה. הוא סיים את הש"ס, אבל זה רק ההתחלה, כי אחרי שמסיימים את הבבלי עוברים לירושלמי, וגם צריך להיכנס לפנימיות, אז גם בן איש חי, כל הסט, עם גרסאות מתוקנות של הירושלמי, הגרסה הכי עדכנית. תמיד הייתי אומר לאנשים בכולל ובישיבה, שאף פעם לא סיימו את הש"ס. למה? כי הש"ס עצמו, יש את הצנזורה. אם אדם לוקח את הש"ס המקורית, חסר לו מהש"ס. אבל אם הוא לוקח את הש"ס האמיתי, כמו שהזכרת את הרב שטיינזלץ, ואת הש"ס עם הווגשל, ואחרי זה את הש"ס עם האחרים שיצאו שלמים, אז הוא באמת סיים את הש"ס. אבל זה לא רק סיים, ככה אמרו לי אז שאני זכיתי לפני כשנתיים גם לסיים את הש"ס בכולל. אמרו לי רק עכשיו, איך אומרים, עכשיו אתה צריך להתחיל לקיים את כל מה שלמדת. עכשיו צריך להתחיל לעבוד על המידות. אז עכשיו יש עבודה. והעבודה זה עיקר תיקון המידות, כי דרך ארץ קדמה לתורה. אז אנחנו רוצים לאחל בשם חברי הכולל, ברכה לרב אלעד. מזל טוב ליום הולדתך 40 לבינה. יהי רצון שתזכה להמשיך להגדיל תורה ולהדירה. מתוך הבינה של 40 שנים. מידת החסד שבך היא אור גדול להחזקת עולם התורה. אותה אתה מחזק בענווה ובשמחה גדולה, בסוגריים משתרה. נאחל שתמשיך להרבות מאור שבך בעולם, ותרווה נחת וברכה עד בלי די, אוהבים ומעריכים רבני וחברי הכולל לדורותיה.
שאני אגיד איזה רעיון קצר, אז נביא רעיון מהירושלמי, מסכת במאי, יש גמרא מאוד יפה, על רבי פנחס בן יאיר, הוא חמיב של רבי שמעון בר יוחאי, והוא היה עסוק בחסד, עסוק במצוות. זה גמרא ירושלמי שאומרת שהוא הלך קודם כל לבית הוועד. מה זה בית הוועד? הלך לכולל, הלך ללמד תורה, ונתקע בדרך בנהר קיני. זה נהר שגועש ושוצף ואי אפשר לעבור אותו. הוא רוצה לעבור, מה עושה? אחד יבוא ויחליט ויגיד, רגע, מתי עובר את הרפסודה, מתי עובר את האונייה, אפשר לעבור אותו, אני אחכה. רבי פנחס בן יאיר עוצר ומתחיל לדון ולדבר עם נהר קיני. הוא אומר לו, תגיד לי, תן לי לעבור. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, למה אני אתן לך לעבור? שמע, אני עושה את רצון קוני, אני הולך ללמד תורה. הוא אומר לו, אני גם עושה את רצון קוני, אני שוצף וגוצף. זה השם ציווה אותי לזרום, אני זורם. אומר לו, רבי פנחס, גם אני הולך, אני הולך ללמד לעשות רצון קוני. אומר לו, הנער, אתה ספק עושה, אני בוודאי עושה. התחיל לדון, אומר לו, רבי פנחס, אם אתה לא עוצר, נותן לי לעבור, אני גוזר עליך, ואתה תמות, תיפסק, לא יהיה יותר מים. שמע את הנער, עצר, נתן לו לעבור. זה גרסה אחת. גרסה שנייה במסכת בגמרא יבבלי, בטח הרב אלעד יודע איפה זה נמצא, של רבי פנחס בן יאיר, אנחנו נמצאים, רצה גם ללכת לפדיון שבויים. פה זה היה למד תורה, פה בגמרא יבבלי, לפדיון שבויים, חסד. פדיון שבויים זה אחד המעלות הגדולות של מידת מצוות הצדקה, והוא הולך, מגיע לנהר, מתחיל לדון איתו את כל התהליך שבדיוק אמרתי מהירושלמי, ושם הוא עובר, ואז ממשיכה הגמרא, שאותה הגרסה. היה שם מישהו שהלך לקיים מצווה. איזה מצווה? מצוות תחינה של חיטים לפסח, מצות, מעולה. אומר לו רבי פנחס, תבקע גם לו. הוא הרי עוסק במצווה, הולך לקיים מצווה חיטים, תחינה וכו', תן לו לעבור. עצר הנהר, נתן לו לעבור. ואז היה איזה תעי, איזה ישמעאלי שם, אומר לו, גם זה יצטרף איתנו, נותן לו גם לעבור. ואז הוא גם עובר. אני חוזר לגמרא ירושלמי, שהיא גמרא מאוד יפה וחזקה, היא ככה עבורי הייתה איזה סימן חשוב. הוא מגיע לבית המדרש, התלמידים אומרים, רבנו, איך הגעת כל כך מהר? חשבנו, יש לנו שיעור חופשי, מה קרה? אמר להם, אני באתי, עברתי את נהר קיני, אבל איך עברת? גזרתי עליו, סיפר להם את הדיון, גזרתי עליו שהוא לא, אם אתה לא נותן לעבור, חבל על הזמן שלך, אני גוזר עליך להתייבש, נתן לי לעבור. שאלתו, רבנו, מה? אם אתה כל כך גדול, גם אנחנו יכולים לעשות דבר כזה? ואז אומר להם משהו מאוד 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 עוצמתי. הוא אומר להם פנחס בן יאיר, אם ידוע לכם שלא ביזיתם או זלזלתם ביהודי אחד מעולם, אתם יכולים לבוא ולגזור על הנהר שיחתך. דבר עוצמתי. הוא לא הזכיר לי, הוא אומר להם, מה אתם יכולים? באתם והתגברתם ולא זלזלתם ביהודי, ביהודייה, בישראל, לא משנה מי. אתם יכולים לגזור. ולמה? מסבירים המפרשים, גם אם לא טועה זה על הירושלמי, אולי זה עלי תמר אם לא טועה, כמו שהרב ראש הכל הזכיר מקודם. הוא מביא שמה הסיבה שהוא יכל את זה לעשות? כי לא לבזות מישהו זה שבירת המידות. זה לבוא ולהתגבר על המידה שלך, שאתה דבר ראשון מישהו בא אליך, אתה כמו נער שוצף רוצה לפגוע בו, או אם זה בחינוך הילדים. אתה מה צריך להיות? לשבר את הטבע שלך ולעשות הפוך ממה שאתה רגיל לעשות. הוא בא והתמן אותי, אני אכנס בו. לא, לא, לא. אתה תתגבר. אתה מתגבר, הקדוש ברוך הוא יתגבר בשבילך. ואז תוכל לשבור את הטבע. ולכן בדבר הזה בא, הוא היה לו את הכוח ואת הזכות לבוא ולומר לטבע, אתה עוצר כי אני הולך ללמד תורה. אני הולך לבית הוועד, בית ועד החכמים, או ללכת לפדיון שבויים, בגלל שהוא לא ביזה אף יהודי, וזה בדיוק קשור למצוות, ואתה לך כמוך שאמר רבי עקיבא, שזה כלל גדול בתורה. הרמב"ן מביא על הפסוק הזה, שמצווה לאהוב כל יהודי ולאהוב אותו יותר ממה שאתה אוהב את עצמך. יותר, זו מעלה גדולה יותר. זה המעלה. אני צריך לכבד את השני יותר. הזכרתי בברכה הנושא של החסד. אני חושב שזה מאוד מאוד קשור לרב אלעד ולמשפחתו. אין חג או אין איזה אירוע, אין איזה משהו שיש ילדם שלוחה, אני לא הולך להזכיר את זה, אבל ילדם שלוחה לחברי הכולל לעשיית חסד, או אם זה במשך השנה, חסד של אמת, לא אחרי 120, אבל חסד לעשות לא בשביל הנאה, לא בשביל כבוד, לא בשביל שום דבר, אלא מה? לעשות, הוא כמו רבי פנחס בן יאיר בעניין הזה. הוא לא התחבא במערה, אבל חבר בבית מדרש. ואת הלימוד תורה, וזה נאמר, אחתוב בחסד לפעול לכל ימי חיי, ושתיל בית השם לאורך ימים. אחתוב בחסד, זה החסד שהוא עושה. ושתיל בית השם לאורך ימים, שהוא יושב בבית המדרש ולומד,
לא משנה איפה, אם זה בתוך הכולל, מחוץ לכולל, בכנסת התימני, יושב ועוסק בתורה, וגם רבי פנחס בן יאיר, וגם עוד הרבה, וגם רבי שמעון בר יוחאי, היו עוסקים בתורה, עומדים בתורה. והנקודה הזאת היא של לא לפגוע באף אחד. רואים את זה גם במהלך שהוא מגיע לפני לבית מדרש, בשנים הראשונות שהוא היה בתוך הבית מדרש, גם שהוא מגיע לבוא ועושה ביקורים, מאיר לנו בתורתו, הוא מגיע ואז פתאום יש רועש ורועש, דן עם אחיו דברי תורה ועם עוד חברים בכולל. יש שריתחא דאורייתא, מרגישים במדרש טוב אווירה אחרת. הוא מכניס אור, הוא מכניס אווירה, הוא מכניס להט בלימוד. זה דבר עוצמתי, שתמיד תמשיך ככה. לבוא ולעשות, אבל מתוך אהבה ואחווה. בדיוק למדתי היום בקידושין, בדף ד' אם לא טועה בירושלמי, ששם, למה אחד הסיבות שתלמידי בית שמאי ובית הלל, אף על פי שהם דנו וחלקו, תמיד אהבה ואחווה ושלום ביניהם. תמיד הם היו מאוד ענוותנים. לדעתי זה אחד הדברים שהרב אלעד לקח, העניין של הענווה, מתוך ענווה, ואדם שיש לו בעל ענווה, כמו שאנחנו לפני קבלת התורה, ידוע, הגמרא במסכת עירובין, לא טועה, מביאה שלמה התורה דווקא ניתנה על הר סיני, ראש השבת, ניתנה על הר סיני, למה כי הוא היה הכי נמוך. התורה, איפה היא דווקא על מי שהוא נמוך, הוא בא ויכול לקבל את התורה. וזה הנקודה האחרונה לקבלת התורה, זה א' בין אדם לחברו, ואחד ישראל כנראה דאב, כאיש אחד בלב אחד, באחדות, לא עניין של ענווה. ולכן הדבר הזה מברך את בזכות הלימוד תורה, בזכות המעשים, החסד, שאח טוב החסד רפון את הרב אלעד ואשתו, וישבו בדעת שהם אח טוב החסד רפון לחיים שתיב בית השם לאורך ימים. זגים וברוכים, נשמע עוד שניים האחרונים. בית כנסת התימני יברך את הרב אלעד, ואז חביב יחתום בדברי ברכה. זמן ניגע. נציג הבית כנסת התימני. נכון? זה מה שביקשו? טוב, קודם כל אני הנציג של מתפללי בית הכנסת משכן עינב, אז אנחנו רוצים בשם כל מתפללי בית הכנסת, אז לשאת ברכה לכבוד הרב אלעד, ולתת גם מתנה בשם כל המתפללים. אז לרב אלעד היקר, בעומדך ברגעים המאושרים בסיום הש"ס, מתחילתו ועד סופו, דבר שלא בא בקלות, אלא עם המון יגיעה והתעלות. רוצים אנו קהילת בית הכנסת משכן עינב לומר לך ששמחתך היא שמחתנו, ואנו גאים בך על השקידה וההתמדה בימים ובלילות הארוכים, בדרכים ובנסיעות או בשאר הזמנים. עוד דף ועוד דף, עוד מסכת ועוד מסכת, עוד שיעור ועוד הלכה, והכל בצניעות, בענווה, ביראה ובאהבה. אנו מאחלים לך שכשם שסיימת את הש"ס, כי תזכה לסיים עוד כמה פעמים ונזכה להידבק וללמוד ממעשיך. מאחלים בהוקרה ובהערכה מתפללי בית הכנסת משכן עינב. אחרון חביב, באמת חביב, חמיב היקר, זמן לכבוד. טוב, שעה טובה. הסיפור ידוע על רבי עקיבא, דווקא רבי עקיבא היום שיחק תפקיד היום בימים האלה והרבה מאוד תלמידי רבי עקיבא וכל זה. אז ככה קצת הזכיר לי את הסיפור עם הרב אלעד. לפני שהתחתנו, לפני שהכיר את אשתו, אז כשהכירו לו את אשתו, את אוריה, אז היא ראתה אותו בפרדה, ואז היא אמרה את המשפט, המילים האלה, זה שלי. זה מה שהיא אמרה, אני זוכר, אמרה לנו, זה הבית, זה שלי. ואז אני נזכרתי ברגע הזה, על רבי עקיבא, כשרחל ראתה אותו, כשהוא רואה את הצאן, אז היא מתחת בעיניו, והחליטה שהוא יהיה הבעל שלה. ככה, אם אפשר לגמות את זה ככה. ובאמת, היא השקיעה מאמצים רבים בשביל בעזרת השם, שהרב אלעד הגיע למצב הזה. הוא אמר את זה, לא אני השם, הוא אמר את זה בהתחלה, בהתחלת השיחה. הוא אמר, כמו שרבי עקיבא חזר ואמר,
מה ששלי זה שלה בעצם. אז אותו דבר, הוא אמר, זה לא אני לא השם. אני מאחל לו בעזרת השם לרב אלעל, לדיקטור רב אלעדירה, והוא, אני אגיד לכם את האמת, הוא אצלנו בבית זה כמו הרב של המשפחה. יש לו שאלות, אנשים שלנו שאלות, שואלים אותו, ברוך השם. מפה אני מאחל לו לגדול הרבה עונות בעזרת השם. מזל טוב, שעה טובה. טוב, ברכת המזון, רוצים אחר כך ריקודים קצת ושירים, בעזרת השם.